ערב טוב לכם, אתם בשידור חי ברצועת הערב של ערוץ כנסת. אנחנו מתחילים עם ציוצי ערב, עם כל מה שקורה ברשת החברתית, אבל בעיקר מה שקיבל בה ביטוי ועניין היום מצד הכותבים והצייצנים. אנחנו פותחים כמובן את החלק הזה עם הצהרתו של שר הבריאות יולי אדלשטיין. אפשר לומר הצהרה דרמטית, בה אמר כי אנחנו בתחילתו של גל שני. ואיתו גם תגן ההגבלות המוכרות לנו. אנחנו נעסוק במהלך המשדר שלנו בכל ההיבטים של אותן הגבלות. בינתיים נפתח בדברים של שר הבריאות לפני שעה קלה. הנה. הבוקר הצגתי לקבינט הקורונה את המתווה של משרד הבריאות להתמודדות עם הנגיף בשלב הזה. ההמלצות כמובן לא נעימות, לא לי ולא למנכ״ל המשרד. אכן מחויבות המציאות. על מנת לטפל בנגיף בשלב זה ולא להגיע למצב של סגר כולל על המשק. כן, כך שר הבריאות. כאמור, אנחנו נעסוק בהגבלות, אנחנו נביא לכם גם כאן את ההגבלות עליהן מדבר אדלשטיין ומה צפוי מחר בקבינט הקורונה, אבל זה בהמשך. והנה, אם תרצו, השפעה ישירה של העניין הזה. זעקתם של מאות אלפי השכירים גרמה אולי לראש הממשלה בנימין נתניהו ושר האוצר ישראל כץ לקבל היום בצהריים החלטה להאריך את הזכאות לדמי אבטלה עד אמצע אוגוסט למי שלא הוחזרו לעבודה. אלמלא ההחלטה, דרך אגב, היו כרבע מיליון ישראלים הנמצאים בחל"ת חדלים לקבל את דמי אבטלה כבר השבוע. אלא ששוב, אנחנו רואים כאן מדיניות של פלסטר על פלסטר על פלסטר. בואו נשמע את דברי ראש הממשלה נתניהו בעניין הזה, הנה. סיכמתי עם שר האוצר להאריך את תקופת הזכאות לדמי אבטלה עד אמצע אוגוסט. זה חלק מהצעדים שאנחנו עושים, לאושש את המשק, לדאוג לעצמאים, לדאוג גם למובטלים. אנשים צריכים שיהיה להם ממה להתפרנס. באמצע אוגוסט נבחן את התנאים המקרו-כלכליים, תנאי התעסוקה, ונודיע על צעדים נוספים. כן. באוגוסט נבחן שוב פעם את הדברים, ואנחנו רוצים להבין את ההשלכות של ההחלטה הזאת. נמצא איתנו דוקטור מיכאל שראל מפורום קהלת ולשעבר כלכלן ראשי במשרד האוצר. ערב טוב לך, אדוני. ערב טוב. טוב, אז איך אתה רואה את ההחלטה הזאת להאריך את דמי האבטלה בעוד כמעט חודשיים? אני חושב שככל שעובר הזמן וחלק גדול יותר מהמשק חוזר לפעילות, כך פחות סביר להמשיך ולהאריך את תקופת הזכאות הזאת לדמי אבטלה. זה היה פתרון הגיוני כאשר המשק היה מושבת לחלוטין ולא הייתה שום אפשרות להגיע לעבודה מבחינה פיזית. אבל ככל שאנחנו מאריכים יותר ויותר את תקופת הזכאות, נוצר מצב שבו הצמיחה נפגעת, שיעור האבטלה נשאר גבוה, וחלק מהאנשים שהם היום מובטלים, יכול להיות שהם יכלו לחזור למקומות עבודה אחרים, לאו דווקא לאלו שהם היו בהם בעבר, אבל עם דמי אבטלה נדיבים מדי ומתארכים תקופה ארוכה מדי, אז זה מייצר תמריצים מאוד שלילים לחזור למקומות עבודה שאולי כן ניתן לחזור. אבל דוקטור שראל, אנחנו רואים שבפועל, על אף באמת, כפי שאתה אומר, החזרה מדורגת לעבודה, יש מאות אלפי שכירים, גם עצמאים, אבל נדבר עליהם אולי אחר כך, שעדיין לא חזרו לעבודה, לא למקום עבודתם, וגם ההיצע בשוק לא מאוד מאוד גדול. בוודאי, זה בדיוק העניין. כלומר, פתחתם את האייטם הזה בכך שאמרתם שרבע מיליון מובטלים היו מפסיקים לקבל דמי אבטלה. זה נכון, אבל יכול להיות שחלק מרבע מיליון המובטלים האלה היו חוזרים למקומות עבודה. אני אקח למשל את הדוגמה של המלונות באילת. כן, המלונות באילת היום בתפוסה די גבוהה, והם משווים לידיים עובדות, תפקידים אולי לא הכי יוקרתיים של ניקיון ושירות חדרים ומקומות ודברים כאלה. ויש באילת שיעור האבטלה הוא הגבוה ביותר בכל הארץ, אבל המלונות באילת לא מסוגלים למשוך מובטלים שזכאים לדמי אבטלה לעבוד במלונות, כי תוספת השכר לעומת דמי אבטלה שמקבלים היא כנראה נמוכה מדי. כנראה שהפער קטן מדי. ואז צריך להביא פועלים מירדן כדי שיעבדו בבתי המלון באילת. והם צריכים לשבת 14 יום בבידוד לפני שהם יכולים בכלל להתחיל לעבוד, שזה בכלל מעכב את כל התיירות. אבל השאלה, בעצם מה שאני מבין בין הדברים שלך, אתה אומר שהישראלי, העובד הישראלי או המובטל או האיש שעומד בחל"ת, עושה איזשהו חישוב של עלות מול תועלת ואומר, אולי עדיף לי להישאר בבית. האנשים האלה עבדו בעבודה מסוימת מספר שנים, כעת הם לא יכולים לחזור לעבודה שלהם. הם לא רוצים להידרדר או שלא, תלוי איך אתה מסתכל על זה, לעבודה, כפי שאתה אומר, של ידיים עובדות, של עבודת כפיים, ורוצים בכל זאת לעבוד במקצוע שלהם.
נכון, אבל מצד שני צריך לזכור שהזעזוע הזה של משבר הקורונה זה זעזוע מאוד מאוד משמעותי, והוא גם ישנה בצורה פרמננטית את הענפים במשק. יהיו ענפים שיפגעו בצורה מאוד קשה והם לא יחזרו אף פעם לממדים הקודמים שלהם. ולעומת זאת יהיו ענפים שיגדלו ויתפסו את מקומם. עכשיו, זה ברור שחלק מהאנשים שנפלטו משוק העבודה בגלל משבר הקורונה יצטרכו לחזור לשוק העבודה בענף אחר או במקום עבודה אחר, לא בזה שהם היו בו קודם. אין ברירה, כי המשק יצטרך לעבור שינויים משמעותיים. כן, יש הרבה יותר עבודה מהבית, הרבה יותר דרישה לכל מיני מקצועות אחרים, פחות תיירות, פחות מסחר, פחות חנויות, פחות מסעדות, והרבה מאוד אנשים שעבדו בתיירות או במסעדות או במקומות שהיום הענפים האלה באמת מתכווצים, וכנראה שההתכווצות תהיה פרמננטית, היא לא תהיה רק חודש-חודשיים מעכשיו. הם יצטרכו לחפש מקומות עבודה אחרים. עכשיו, הנושא הזה של הרחבת הזכאות לדמי אבטלה זה היה פתרון ביניים. ולא, אף אחד לא התכוון שזה יימשך לנצח, כי יש חוקים ויש ביטוח לאומי ויש זכאות לביטוח לאומי ולדמי אבטלה, ואף אחד לא פגע בזכויות של הזכאים לביטוח לאומי. אבל מה שעשו בתקופת ההסגר, הרחיבו את הזכאות הזאת בצורה משמעותית, כך שהרבה מאוד אנשים היו זכאים, למרות שלפי החוק הקודם הם לא היו זכאים. אז עכשיו מבחינה פוליטית מאוד מאוד קשה להפסיק את ההרחבה הזאת ולהגיד אוקיי, בוא ננסה לחזור לחיים קצת יותר נורמליים ולעבודה קצת יותר יצרנית ונייצר את התמריצים של אנשים, באמת יהיה כדאי הרבה יותר למצוא עבודה מאשר להמשיך לקבל דמי אבטלה. אבל אתה יודע, זה מאוד קשה, והלחץ התקשורתי הוא מאוד חד צדדי. תמיד מדברים בתקשורת, אני שומע בימים האחרונים, מציגים רק את הפן האחד ולא את הפן השני. זה נורא קל להגיד, אוקיי, צריך לעזור, צריך להרחיב, צריך לסייע. אבל יש לזה עלויות, והעלויות הן התמריצים השלילים שזה מייצר. עכשיו, יש עוד משהו, יש גם מעסיקים שברגע שהם יודעים שהעובדים שלהם, הם יכולים לקבל דמי אבטלה יחסית נדיבים. הם רגועים יותר. כן, הם פשוט משאירים את העובדים בחל"ת. כלומר, יכול להיות שאותם מעסיקים, אם ידעו חלק מהעובדים שלהם לא יהיו זכאים לדמי אבטלה, אם ימשיכו להיות בחל"ת, יהיה להם לחץ הרבה יותר רציני לקלוט את העובדים. ואולי יש שיאמרו, אותו צד כמו שאתה מציין, שיאמרו שזה ניסוי מסוכן מדי, כלומר, לא לאפשר או לא לתת דמי אבטלה לאותם אנשים, כי יכול להיות שחלק מהמעסיקים ירגישו לא בנוח ויצטרכו להחזיר אותם, זה ניסוי מסוכן, כי יכול להיות שהמעסיק כך או אחרת יאמר, אין לי מה לעשות עם העובדים האלה כרגע, והם יישארו גם בלי דמי אבטלה וגם בלי עבודה. זה נכון, אז הסיכון הזה הוא קיים, אבל בכל זאת צריך לזכור שיש גם רשת ביטחון מתחת לדמי אבטלה. דמי אבטלה הם ברמה אישית, אבל הרבה פעמים באותו משק בית שנמצא בו מובטל, יש גם אדם אחר שלא נפגע בכלל, נניח מישהו שעובד במגזר הציבורי וממשיך לקבל משכורת כרגיל והכנסתו לא נפגעה בכלל. ויכול להיות שההכנסה של משק הבית נפגעה הרבה פחות מההכנסה של היחיד. עכשיו, גם אם ההכנסה של כל משק הבית נפגעה, ויש שם באמת ירידה מאוד משמעותית בהכנסה, ומצב קשה, אז יש גם רשת ביטחון שמתחת לדמי אבטלה, שזה נקרא הבטחת הכנסה. נכון שהיא הרבה פחות נדיבה מדמי אבטלה, אבל עדיין היא קיימת. כלומר, זה לא שאנשים יזרקו לרחוב ולא יהיה להם בכלל כסף לאכול. אנחנו לא נגיע למצב כזה. בישראל היום לא גובים מרעב אם לא מקבלים דמי אבטלה. אז נכון שהמצב קשה וצריך לקחת סיכונים. מצד שני, אי אפשר להתעלם מהתמריצים גם למעסיקים וגם לאנשים שמחפשים עבודה. ככל שהתמריצים האלה יהיו בכיוון שכדאי להמשיך לקבל דמי אבטלה, כך שיעור האבטלה יישאר גבוה לתקופה ארוכה יותר. כן. דוקטור סעדה, אני רוצה ממש לסיכום לשאול אותך ברשותך לגבי מה הולך לקרות באוגוסט, כי אנחנו מבינים שזה איזושהי החלטה זמנית. אני אמרתי שזה פלסטר, אבל מהדברים שלך אני מבין שיכול להיות שזה הדבר הנכון. כלומר, לא ללכת כאן אל איזשהו תכנון ארוך טווח, שלומר, מעתה והלאה, הם יקבלו דמי אבטלה עד שיהיה משהו אחר, אלא כל פעם, כל חודש וחצי, לבחון את המצב לאותו הרגע. אני חושב שאתה צודק, אני מסכים. זאת אומרת, זאת תהיה טעות להתחייב עכשיו לתקופה מאוד ארוכה, במיוחד שאנחנו לא יודעים מה יהיה מצב התחלואה ומה יקרה עם הנגיף. כלומר, אם יהיה גל שני רציני ועוד פעם יהיה הסגר, אז יהיה הרבה יותר הגיוני באמת לנקוט בצד של הערכת הזכאות, של הרחבת הזכאות. כי אז אנחנו מאלצים את האנשים להישאר בבית, הממשלה אוסרת עליהם להגיע למקומות עבודה, ואז זה הרבה יותר הגיוני להרחיב את הזכאות לדמי אבטלה. אבל מצד שני, אם אנחנו הולכים לכיוון של פתיחת המשק,
ושל חזרה לפעילות, אז המצב הוא שונה לחלוטין, וזאת תהיה טעות להמשיך להרחיב את זה, בלי קשר למצב התחלואה. אוקיי, דוקטור מיכאל שראל, ראש פורום קהלת לשעבר, הכלכלן הראשי במשרד האוצר, תודה רבה לך על הדברים האלה שהיית איתנו הערב. תודה לכם. טוב, אמרנו ציוצי ערב, אז קצת ציוצים. אתם יודעים, הרשת גועשת סביב מעצרו ושחרורו בינתיים של תת אלוף במילואים אמיר אסכל, שהפגין מול בית ראש הממשלה בשישי האחרון ונעצר למהלך כל סוף השבוע. גרסאות סותרות, האם חסם את הכביש ובגלל זה נעצר, או שלאחר שנעצר הכביש נחסם. בכל מקרה הוא בילה את סוף השבוע בבית המעצר כי הפגין מול בית ראש הממשלה. כך או כך יש מי שמזהה גם כאן אפשרות לשדרוג. תראו את הציוט הזה של חבר הכנסת אחמד טיבי, שכותב כך: להפגנה של ערבים נגד הריסות בתים בנגב, דרוש מפגין יהודי. רצוי קצין בכיר בדימוס, אפשר שמאלני, אבל לא חובה. ציוט ציני, אולי ככה יקבלו את התקשורת שצריכים אותם מפגינים ערבים, כפי שאומר חבר הכנסת טיבי. טוב, אנחנו עוברים לעניין הבא. מנכ״ל משרד החינוך שמואל אבואב הודיע היום לשר החינוך יואב גלנט על פרישתו. אבואב ציין במכתב לגלנט כי במידת הצורך יישאר בתפקיד עד לפתיחת שנת הלימודים, ואי לכך וככל שידרש ימשיך בתפקידו במהלך חופשת הקיץ ועד לתום פתיחת שנת הלימודים הבאה, כך כתב אבואב במכתב. אבואב כיהן בתפקיד משנת 2017, הוא שימש מנכ״ל המשרד גם קודם לכן בשנים 2006 עד 2007 עם שרת החינוך לשעבר יולי תמיר, זה המכתב שלו מהיום. ממפלגת העבודה, בין לבין שימש מנכ״ל אור ירוק, העוסקת בתחום המאבק בקטל בדרכים. כך בירך אותו שר החינוך לשעבר נפתלי בנט, וכתב כך בטוויטר: תודה שמוליק, מנכ״ל משרד החינוך שמואל אבואב הוא מטובי משרתי הציבור בישראל, הוא מסור עד אימה, מתחיל לעבוד בחמש בבוקר, ישר, ממלכתי, ציוני, לב ענק, מנהל בחסד ומנהיג אמיתי. אני מאחל לשמואל ובמיוחד למדינת ישראל שנראה אותו בעמדות הובלה במדינת ישראל, כך שר החינוך לשעבר נפתלי בנט. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לדורון קדוש, כתב החינוך של גלי צהל. שלום לך דורון. שלום יניר, ערב טוב. טוב, תודה שהמתנת לכל הפתיח הארוך הזה. אני רוצה להבין, האם זה סוף עידן, והאם ההתפטרות של אבואב הייתה צפויה? אתה יודע, מנכ"לים עוזבים כשמגיע שר חדש. תראה, זה נכון שמנכ"לים עוזבים כשמגיע שר חדש, ואבואב באמת אפשר להגיד שרד לא רע בכלל, כי הוא היה גם תחת כהונתו של השר נפתלי בנט, וגם תחת הכהונה של השר רפי פרץ הקודם, שהיה השר בממשלת מעבר, או ממשלות מעבר, ועדיף בעצם לא לעשות שינויים משמעותיים בעמדת המנכ״ל, והנה מגיע גלנט, בממשלה שנראית יחסית, אתה יודע, עד כמה שאפשר להגיד יציבה לטווח הארוך, וזה אומר שאולי הגיע הזמן לשינוי מנכ״לים. גלנט בינתיים בשבועות הראשונים בתפקיד שלו לא עשה שום מהלך כזה, החליט לא לפטר את אבואב כמו שעשו הרבה מאוד שרים אחרים, והוא החליט לתת לו להמשיך בתפקידו, אולי מתוך ההבנה שבינתיים, אתה יודע, אנחנו נמצאים סיום שנת לימודים ובגרויות, והערכות לפתיחת שנת הלימודים הבאה, והכל בצל הקורונה, הרבה מאוד אתגרים עומדים בפני מערכת החינוך, וגם גלנט, אני חושב, היסס, אז כמה זה נכון בעת הזו למערכת החינוך להחליף מנכ״ל. אז מה קרה שם דורון? מה? אבואב, מה? נמאס לו? אז זהו, בסופו של דבר אבואב ראה שאולי הוא נדחק הצידה, לטעמי גלנט ככה תפס מאוד את הבמה, בניגוד לשרים אחרים, כמו השר רפי פרץ, שנתן לאבואב הרבה מאוד מקום להתבטא, ופה בשבועות האחרונים אני חושב שאבואב הרגיש שהוא נדחק לצד, לפינה, לא תופס מקום מרכזי בהנהלה של משרד החינוך, בקבלת ההחלטות, וגם לא בבמה התקשורתית, ולכן היום הוא שולח לשר החינוך גלנט את אותו מכתב שהקראת קודם, הוא אומר שהגיע העת להחליף מנכ״לים לדעתו, אבל הוא גם מוכן להישאר בתפקיד הזה עד לאחרי פתיחת שנת הלימודים הבאה. זה כנראה לא יקרה. השר גלנט הודיע היום, בתגובה למכתב הזה שלו, שהוא מתכוון להביא לאישור הממשלה בזמן הקרוב מנכ״ל אחר, כך שכנראה אלה הימים האחרונים של אבואב בתפקיד. אגב, יש לך ניחוש לגבי המנכ״ל הצפוי הבא של גלנט? עלו כמה שמות. אחד השמות זה אביב קינן, ראש מנהל החינוך בעיריית ירושלים, שאנחנו ככה יודעים שהוא אדם מאוד מאוד בקי בתחום וגם מנוסה. עוד שם זה רם שמואלי, תת אלוף במילואים, ראש הקבינט הציבורי לחינוך. אמנם תואר מפוצץ, אבל
בלי הרבה ניסיון בתחום ובלי רקע, ככה שאם הוא יגיע ועוד בשיא של משבר כזה, לא בטוח כמה זו בחירה חכמה עבור גלנט. ושם נוסף מפתיע, וגם צריך להגיד ככה, לא צפוי, הוא משה קינל טורפז, שהיה ראש מנהל החינוך בירושלים, והוא למעשה היה מועמד כחול לבן לכנסת. נכון. ככה שאנחנו לא יודעים האם גלנט, שבא מהליכוד כמובן, מתכוון למנות אדם כזה לאיש אמונו. יכול להיות שאביב קינן כרגע הוא השם המוביל, אם כי אנחנו מבינים מהסביבה שלו שלא בטוח כמה הוא בעצמו רוצה בתפקיד הזה. טוב, היינו יכולים לעסוק עוד הרבה באבואב, אבל האמת שקורים לא מעט דברים בנושא הקורונה כעת. מתחילים להיות כל מיני דיבורים, אני לא יודע אם זה קשור או לא קשור להתפטרותו של אבואב, לגבי איך תיראה, איך ייראה החופש, או בעיקר איך ייראה בית הספר של החגים, הקייטנות, אם תרצה, בכן בקפסולות, לא בקפסולות. אנחנו מיד נגיע לזה, אבל לפני כן הייתי רוצה לשאול אותך לגבי הבגרויות. יש כבר החלטה? זה יהיה חלקם יהיו מרחוק? לגבי הבגרות לא, אף אחד ממבחני הבגרות לא יתקיים מרחוק, כולם יתקיימו בתוך הכיתות, אפילו יניר, הצליחו למצוא במשרד הבריאות איזשהו מתווה מאוד משונה, מוזר, ויש שיגידו אפילו חריג, לכך שתלמידים שנמצאים בבידוד ביתי ונדרשים בבידוד של ממש על פי הנחיות משרד הבריאות, בכל זאת יוכלו להגיע להיבחן. זה יכול לקרות כבר השבוע, מחר מתחילה בחינת הבגרות הראשונה במתמטיקה, בחינה מאוד גדולה וחשובה. אנחנו יודעים שיש 1,000 תלמידים בערך שנמצאים בבידוד ולא מאשרים להם להגיע לבחינות הבגרות, ולכן הגיעו לאיזושהי הבנה במשרד החינוך שחייבים לצאת פתרון גם עבור המבודדים, ולכן הם יוכלו להגיע לבחינות חלקם כמובן. לא הצלחתי להבין איך זה אמור להיראות. כפוף לאישור של רופא מחוזי, הם יצטרכו להיות עם מסכה על הפה ועל האף לאורך כל הזמן שבו הם שוהים מחוץ לבידוד, להגיע אך ורק ברכב פרטי לבחינה, לא באוטובוס, לא בתחבורה ציבורית, הם יצטרכו להיות עד 9 נבחנים בכיתה, זה יהיה לא פשוט. מה, נשמע קצת סיכון גדול מדי, לא עבור הבגרות במתמטיקה, עוד שאני טועה. נכון מאוד, אנחנו יודעים שהבגרות במתמטיקה היא גדולה, ובגלל זה אתה יודע, זה גם אתגר גדול למצוא כל חדר של משגיחים עבור כל הדבר הזה. לכל אחד מהתלמידים האלה, כשהוא יוצא מהבחינה, בית הספר צריך למצוא לו אחראי שילווה אותו החוצה ויוודא שהוא עולה על הרכב. זה באמת מאוד מומרני, אבל אם זאת, אולי זה הרע במיותו, כי אנחנו יודעים שבמתמטיקה צריכים לעשות שני מועדים של בחינה, נכון. ויש תלמידים שמתגייסים ממש עוד כמה שבועות. כן, טוב, אני רוצה לשאול אותך עכשיו לגבי העניין הבא, כמובן החופש הגדול, הזכרתי את זה, הקייטנות. יש דיבור על כך שזה הולך להיות בקפסולות. מי כמוך יודע שכשנפתחו בתי הספר, הכתובת הייתה על הקיר, כיתות צפופות עם הרבה מאוד תלמידים, זה היה ברור שתהיה שם התפרצות וזה עניין של זמן. עכשיו לגבי הקייטנות מדברים על קפסולות, אני יודע שיש התנגדות, אמור להיות איזשהו מפגש היום בין שר החינוך לבין יושב ראש ההסתדרות, אבל זה בטח בעניין אחר. תעשה לי קצת סדר בדברים האלה. כן, תראה, אנחנו רואים שהעלייה בתחלואה במערכת החינוך מזנקת, ממש כמו שהיא מזנקת במדינה כולה, ולכן משרד הבריאות מעלה אתמול הראשונה את הדרישה שבבתי הספר של החופש הגדול יחזרו למתווה הקפסולות, ובשלטון המקומי וגם משרד החינוך יעמדו על שתי רגליים אחוריות בשביל למנוע את הדבר הזה, פשוט כי מבינים שזה לא יכול לקרות. בכל מקרה, בתי הספר של החופש הגדול הוקדמו בשבועיים, והיו קשיים מאוד משמעותיים בפתיחה. לאור הצלחת המסע ומתן של גלנט עם נציגי העבודה. בדיוק. לאור האהבה של שופטי בית הדין לעבודה למשרד החינוך. כן. בכל מקרה, אנחנו יודעים שבכל מקרה, אם כל הרשויות המקומיות יצליחו לפתוח כרגיל בשגרה ב-1 ביולי את בתי הספר של החופש הגדול, זה יהיה לא פחות מנס. אז עכשיו עוד רוצים להחזיר למתווה הקפסולות, זה אומר גיוס כוח אדם בערך כפול, וזאת מבחינת הרשויות המקומיות, מכת מוות של ממש, ויהיה בלתי אפשרי לקיים את התוכנית, ולכן יעשו כל מה שיכולים, גם במשרד החינוך וגם בשלטון המקומי, להסביר לשרים שעדיף לכם לבחור או לקיים את בתי הספר של החופש הגדול כרגיל, או לא לקיים בכלל. ולא דחוף, סך הכל יש רק עוד יומיים עד ה-1 ביולי, כשאמורים להתחיל בתי הספר של החגים, אז בסדר, יקחו את הזמן, שום דבר לא בוער, כרגיל הכל נסגר בסוף בלילה האחרון. דורון קדוש, כן, בדיוק, שוואי שוואי אומרים בשיעור בערבית. דורון קדוש כתב החינוך של גלי צהל, תודה רבה לך על כל הפרטים האלה. תודה. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לציוצים, אתם יודעים, אז יש סרטון חדש של יוזמת ג'נבה. איך לומר, סרטון מעורר מחלוקת עם פואנטה מסוימת, אנחנו מיד נראה אותו. לפני שנראה את הסרטון, נקריא לכם ציוץ שכתב שי כהן, המכונה המצליף בטוויטר, והוא כותב כך: מי האינטליגנט שחשב להשתמש במשהו שמתפוצץ בבתי קפה, ושזה ישרת את מתנגדי הסיפוח בלי שיעשה אסוציאציות אחרות? חובבני וחסר הבנה בסיסית. הנה הסרטון של יוזמת ג'נבה.
נעביר לכם מתנה. נראה טוב, לא? זה פה גדול מאמריקה נתן לחבר שלו בארץ. ההוא שדווקא מבין משהו במתנות. עכשיו אני יודע מה תגידו. מה, אתה בא להתכנדס עלינו? אתה על שיקוי? התיישבת על פטריה? מה, אתה חושב שצירו אותנו אתמול? אנחנו יודעים מה יקרה שנפתח את המתנה הזאת. די, נו, אתם סתם חושדים. אתם מבינים? זה בדיוק הבעיה של אנשים כמוכם. אתם כל הזמן מחפשים... הפתעה. כן, לא מאוד מוצלח, אבל הנה עובדה, מדברים על זה, וכנראה שזה עושה בסופו של דבר את האפקט, ואומרים את המונח יוזמת ג'נבה. טוב, אנחנו עכשיו מדברים על מצעדי הגאווה, שהם בוטלו מחשש להדבקה בקורונה, עוד אירוע כמובן שבוטל מחשש להדבקה בקורונה, אבל את חודש הגאווה מציינים באירועים הנערכים במהלך החודש, בצורות שונות, באזורים, אתם יודעים, מוגדרים מראש, כשהשיא קורה ממש עכשיו. בארבע הערים הגדולות, ירושלים, תל אביב, באר שבע וחיפה. בוא נראה ציוץ שכותב חבר הכנסת עידן רול בנושא הזה, והוא כותב כך. לא ניתן לשונאים וקיצונים להרתיע אותנו מלקיים אירועי גאווה. נגמרו הימים שאנשי הקהילה פחדו להיות מי שהם. אני קורא לכל המשתתפים להגיע, להיות גאים במי שהם, אך לגלות ערנות ומבקש מהמשטרה לתגבר הערכות באירוע. אנחנו, לפני שנדבר עם האורח הבא שלנו, אנחנו רוצים לתת לכם כמה נתונים לגבי מחקר שנעשה לפני מספר ימים ביחידה למחקר ומידע של הכנסת בעניין הזה. ישראל היא המדינה השלישית בין מדינות ה-OECD, אפרופו מה שדיברנו מקודם, באחוז ייצוג של להט"בים בבתי הנבחרים. שישה חברי כנסת גאים, כולם גברים. בריטניה, אגב, במקום הראשון עם 53 חברי פרלמנט גאים. האם העובדה הזאת משנה לקהילה? אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם עופר ארז, מנהל המחלקה הציבורית במרכז הרפורמי לדת ומדינה, שנמצא עכשיו באחת אחד האירועים בירושלים, אני לא טועה. שלום לך, עופר. אתה שומע אותי? עופר ארז? שלום, היי. טוב. אנחנו רואים אותך, מצוין. טוב, ספר לנו איפה אתה נמצא ומה קורה שם עכשיו. אני נמצא עכשיו בגן העצמאות בירושלים, שכאן מתקיימת גאווה. בעצם מקיימים אותם פה את המצעד המסורתי, להקפיד על האנשים של מקרי בריאות. אתם יכולים לראות, אבל מסומנים פה לדשא איקסים במרחק של 2 מטר אחד מהשני, והקהל צד אחד מובל, ומצד שני כבר לדעתי אפשר לראות, כבר אפשר לראות שאנשים התחילו להגיע. ומה המטרה בעצם של האירוע? מה מנסים לעשות שם בהיעדר מצעד גאווה גדול כפי שאנחנו מכירים? אני לא שמעתי אותך, בהיעדר מצעד גאווה. בהיעדר מצעד גאווה, איך אמור לראות האירוע שאתה נמצא בו כרגע? מה צפוי בו? אז בעצם מה שצפוי זו עוצרת, זו הפגנה לכל דבר ועניין. מאוד דומה עוצרת הסיום מצעד המסורתי, יהיו פה דוברים ונועמים. ואמנים שתומכים בקהילה, וכמובן צוות של הבית הפתוח, שמפיק את העצרת הזאת. אם מישהו לא יודע, המצעד בירושלים, בניגוד למצעד בתל אביב ובחיפה, מופק על ידי הבית הפתוח, שהוא עמותה, עירייה, אין לה שום קשר לאירוע הזה. אז אנחנו הולכים לראות פה גם את הקהילה המקומית, וגם אנשים מכל הארץ, להט"בים ולא להט"בים, שמגיעים למצעד ולעצרת הזאת, תחת דרישה מאוד מאוד ברורה להכיר בקהילה הגאה, קהילה שוות זכויות, כמו בכל שנה. כן, אתה יודע, עופר, בירושלים דיברת על כך שבעצם המצעד הוא שונה קצת, אז לפחות בחמש שנים האחרונות המצעד הוא בראי שירה בנקי, זיכרונה לברכה, שנרצחה במצעד הזה. איך הולכים לציין את זכרה הפעם במחאה שלכם, בהפגנה? לא שמעת המשפט האחרון שלך. אני אומר, איך זה בא לידי ביטוי בהפגנה שלכם, זכרה של שירה בנקי, שאנחנו יודעים שבחמש השנים האחרונות... אתה לא מצליח לשמוע את המשפט האחרון, שאני אנסה בפעם האחרונה. שירה בנקי, זיכרונה לברכה, כידוע לפני כחמש שנים, נרצחה במצעד הגאווה בירושלים. האם זה יבוא לידי ביטוי בהפגנה שלכם היום? תשמע, ההפגנה היום, כאמור, היא
היא הפגנה חליפית למצעד הגאווה. מה שבא פה לידי ביטוי זה מה שאנחנו מבטאים כבר בסופו של דבר במשך עשרות שנים. המצב הפרלמנטרי הוא יפה, אבל לא מעבר לזה. בסופו של דבר הקהילה הגאה מחכה לראות הישגים, מחכה לראות שינוי בחקיקה, שינוי במדיניות, שינוי ביחס של של גופים ממשלתיים ושל החברה הישראלית כולה. אז אנחנו מסתכלים ומחכים, אבל עד שלא יהיו הישגים גם לא יהיו מחמאות. כן. תנסה לשמוע אותי, כי אני רוצה להציג לך קצת נתונים ששמעתי עכשיו לצופים שלנו, שישראל היא המדינה השלישית בין מדינות ה-OECD באחוז ייצוג של להט"בים בבתי הנבחרים. יש לנו שישה חברי כנסת גאים, כולם גברים. בבריטניה היא המקום הראשון עם 53. נתון מעודד, לא? אופר? תראה, קודם כל מדובר בשישה גברים. קהילה להט"בית היא הרבה יותר מגברים. ולכן כשאנחנו מדברים על ייצוג ועל גוון, אז אנחנו רק בצד ראשון. ומעבר לזה, כמו אמרתי, ייצוג זה חשוב מאוד ונראות חשוב מאוד, וחשוב שלהט"ב, בעיקר גברים, שעצם זה שהם להט"בים מונע מלהגשים את החלומות שלהם ולהגיע לאן שהם רוצים להגיע. ומצד שני, חוץ מנראות, אנחנו מחכים לראות כאמור הישגים. כן, עופר ארז, מנהל המחלקה הציבורית במרכז הרפורמי לדת ומדינה, אנחנו נאחל לך הפגנה מוצלחת, ושכולם יחזרו בריאים ושלמים, זה תמיד חשוב. תודה לך. תודה, עופר. טוב, אנחנו עם ציוץ נוסף ברשותכם, יותר נכון עם פרסומת של הרבנות הראשית שהצליחה להוציא את חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מדעתה. בתמונה, הנה נוכל לראות אותה, נראה אדם וכתוב, למדתי להיות גבר בבית. זאת פרסומת לרבנות הראשית. כך כותבת יוליה מלינובסקי, חברת הכנסת, גבר? אשתך לא מכינה לך אוכל כשאתה חוזר הביתה מעבודה? אתה רוצה תמיד לומר את המילה האחרונה בבית? אשתך כבר לא יודעת מה ללבוש? עכשיו חדש. הרבנות הראשית תלמד אותך איך להיות גבר. אוי, אברוך. כן, כך חברת הכנסת יוליה מלינובסקי. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו, של ציוצי ערב, כפי שאתם תמיד יודעים, זה מחולק לשני חצאים. החלק הבא זה ערב טוב כנסת, שם כבר מתחילים עם החדשות הארדקור, לא שעכשיו לא היו. לפני כן תהיינה כותרות, ואנחנו נפגשים מיד אחרי הכותרות כאן, לעוד חצי שעה של חדשות, הכי חשוב, מהמשכן ומחוצה לו, הנה.